הטובה של ליקמן, וזה רק 10. הוא פקטור מאוד מרכזי לאורך כל השנים. איקמן חודר פנימה, מסיק 2, גם עבירה. נותן לאיקמן, הנה הבריקה שלו ל3, והכדור שלו נכנס, וזה יורד ל4. אינגרס מכניס כדור. למי? לטייריס רייס, מצליח להגיע לכדור, עבירה עליו. בלתי ספורטיבית. בלתי ספורטיבית, מסמנים השופטים, וזו שריקה דרמטית שיכולה לשנות כאן את המשחק. ורייס מדייק. מכבי עם 3, תכפה כאן הערכה. דיוויד בלו לא על המגרש. טייריס רייס עכשיו, מחליט לקחת את זה ל2, נחסם שם. כמעט השיג שום 2 בעבירה. כדור שני, נכנס! 85-84, מכבי תנסה עכשיו לגנוב את הכדור הזה. עבירה. קצר! מכבי בטירוף, מכבי יכולה לנצח את המשחק. כדור שני. נכנס! כדור הזה הולך לטייריס רייס, מוריד את השעון, 19 שניות, האם מכבי הולכת ל3 לניצחון? או תנסה לקפוט כאן שוויון, בלו מנסה לעשות שם עכשיו את התנועה, רייס מנסה לעשות את זה לבד עד הסוף, הסגל עשה את זה גם עבירה! גם עבירה לטייריס רייס, שוויון 86! מכבי יכולה לחולל כאן נס, רייס על הקו, יהיו עוד 11 שניות, רייס, מדייק, טייריס רייס, כמה קור רוח. זהו, לנגפורד, לנגפורד לכדור האחרון, 9 שניות, 8 שניות, לנגפורד לוקח אותו, ונחב על ידי טיוס! לנגפורד מקבל את זה, 4 שניות, 3 שניות, לנגפורד מנסה את הזריקה, עבירה עליו, פאול מטופש של ריקי איקמן, הוא עשה מהקו, 2-2. כדור ראשון, נכנס. האם לנגפורד ינצח את המשחק? כדור שני, קיף לנגפורד. בחוץ! כן, הוא רץ. הערכה! שוויון 87! טייריס רייס. מרים שם את טיו, זה נכנס! וגם עבירה, מכבי מפרקת את מילאנו. מוס מנסה לסגור. 7 שניות לשעון ההתקפה. עדיין איקמן מנסה לבד את הזריקה. בלתי אפשרית וזה נכנס לו! שוב לנגפורד, מפחדים את טיוס שהוא עד הטבע, צעדים. מסובב את טיוס ושם עליו את השתיים. רייס עכשיו, נכנס! 95-93. הכדור אצלו, ג'רארד, 3, נכנס! לא יאומן, היתרון של מילאנו, 13 להתקפה. נשמר על ידי לנגפורד, הולך פנימה, נעצר בעבירה. נכנס. 20 השניות האחרונות, הבדל של 2.5. לנגפורד. איבד. מאבד את הכדור. אולי גם מאבד את המשחק. קיט לנגפורד נותן למכבי את המשחק. לוול בטח. כדור שני. מוכתה. ריבאונד. זהו, מכבי מנצחת. מכבי מנצחת במילאנו. פלט רגוע. 16 באפריל 2014. זה לא חנוכה, זה פסח. נס מילאנו.